נסתכל על שני מקרים פשוטים. מקרה ראשון, מישור אופקי, ועל גבי המישור מונחת מס האם. במצב הפשוט הזה, על הגוף פועלים שני כוחות, כוח MG כלפי מטה, כוח נורמלי כלפי מעלה. לפי החוק הראשון של ניוטון, אנחנו יודעים שסכום הכוחות שווה לאפס, כך שהכוח הנורמלי שווה ל-MG, והתאוצה של הגוף היא שווה לאפס. נסתכל עכשיו על מישור אנכי. מישור אנכי, מסה M. אנחנו לא מפעילים כוח שדוחף את המסה לכיוון הקיר, אנחנו רק מניחים את המסה צמוד לקיר. במצב כזה לא יהיה כוח נורמלי, היות ולא מופעל כוח על גבי הקיר, הקיר לא יחזיר כוח בחזרה. על המסה פועל רק כוח אחד כלפי מטה MG, ואז אנחנו יכולים לומר שהכוח הנורמלי שווה לאפס, והתאוצה היא פשוט שווה ל-G, היות ומדובר בנפילה חופשית. מישור משופע הוא בדיוק המצב שבין מישור אופקי למישור אנכי. נסרטט מישור משופע. למישור משופע יהיה תמיד זווית אלפא. כאשר אלפא שווה לאפס, אנחנו נמצאים במישור האופקי. אלפא שווה ל-90 מעלות, אנחנו נמצאים במישור האנכי. ועל גבי המישור המשופע, נניח מסה M. במצב הזה, פועלים על המסה שתי כוחות. פועל כוח MG כלפי מטה, ופועל כוח נורמלי מאונח למישור המשופע. כוח נורמלי תמיד יוצא מתוך המישור ב-90 מעלות. כוח MG תמיד כלפי מטה. במקרה הזה הם לא נמצאים על אותו קו. נעבור למערכת צירים אלכסונית. מערכת צירים אלכסונית היא מערכת צירים שנחשבת לטבעית עבור מקרה של מסה שמונחת על גבי מישור משופע. נסרטט את מערכת הצירים האלכסונית. זהו ציר ה-X. וזהו ציר ה-Y. מערכת הצירים הזו נחשבת לטבעית, היות ו... במערכת הצירים הזו הגוף נע על גבי הקו החד-ממדי, הוא נע על גבי ציר ה-X. אילו היינו בוחרים במערכת הצירים הרגילה שלנו, הגוף היה נע גם בציר X וגם בציר Y, מה שהיה הופך את התנועה לתיאור הרבה יותר מורכב. אם כך, הכוח MG הוא דווקא הכוח שאותו נרצה לפרק. ומיד נראה שמבחינה פיזיקלית יש בזה גם הרבה מאוד היגיון, כי לכוח MG יש שני תפקידים. הרכיב הראשון של הכוח MG הוא בעצם כלפי מטה, והרכיב השני של הכוח MG הוא שמאלה. כאן יש לנו בעצם 90 מעלות, כך ש-MG הוא יתר בתוך משולש שאלה הם הרכיבים שלו. רכיב אחד זה הרכיב שלוחץ לתוך המשטח, זהו התפקיד הראשון של הכוח MG, והתפקיד השני של הכוח MG הוא לגרום לגוף לרדת כלפי מטה. נרצה לדעת מהו גודל כל אחד מהרכיבים, בהינתן שהגודל של היתר הוא MG. נסתכל על המשולש הבא. הזווית כאן היא אלפא, אז הזווית כאן היא פשוט 90 מינוס אלפא. היות וסך הכל, כל הזווית השלמה היא 90 מעלות, הזווית כאן היא אלפא. ואם כך, יש לנו משולש ישר זווית, היתר הוא MG, צלע שנמצאת ליד הזווית, שהיא תהיה פשוט היתר כפול קוסינוס אלפא, אז יש לנו כאן MG כפול קוסינוס אלפא, וצלע שמול הזווית, שהיא תהיה פשוט MG כפול סינוס אלפא. MG קוסינוס אלפא, אותו רכיב של MG שלוחץ את הגוף לתוך המשטח, מתבטל על ידי הכוח הנורמלי. כלומר, במצב הפשוט הזה, N שווה ל-MG קוסינוס אלפא. לעומת זאת, MG סינוס אלפא לא מתבטל על ידי שום רכיב. הכוח הנורמלי לא רוצה לבטל את הרצון של הכוח MG לגרום לגוף לרדת במורד המישור המשופע. את רכיב הכוח MG סינוס אלפא נוכל להעתיק לכאן, MG סינוס אלפא, ועל גבי ציר ה-X זהו הכוח היחיד שיש לנו, כך שסיגמה FX שווה ל-MA,
סכום הכוחות בציר X הוא פשוט mg סינוס אלפא. בכל מצב שיש לנו רק כוח אחד שפועל בציר מסוים, באותו ציר בהכרח תהיה תאוצה. זה שווה ל-MA, נצמצם מסה. וקיבלנו שהתאוצה של הגוף היא G סינוס אלפא. אם נסתכל על הביטוי לכוח הנורמלי MG קוסינוס אלפא והביטוי לתאוצה G סינוס אלפא, נראה ששני הביטויים האלה הם יכולים להיבחן על ידי שני מקרי הקצה ונקבל שהתוצאה היא מדויקת. המקרה הראשון הוא המקרה שבו הזווית אלפא שווה לאפס. כלומר, המישור האופקי הוא פשוט אלפא שווה לאפס. עבור אלפא שווה לאפס, קוסינוס של אפס הוא 1, אנחנו מקבלים ש-N שווה ל-MG, וסינוס של אפס הוא 0, אנחנו מקבלים שהתאוצה היא 0. לעומת זאת, המצב של המישור האנכי, זהו המצב שבו אלפא שווה ל-90 מעלות. אם אלפא שווה ל-90 מעלות, MG קוסינוס של 90, אנחנו מקבלים 0, כי קוסינוס של 90 הוא 0, כמו N שווה ל-0, ו-A שווה ל-G סינוס של 90, סינוס של 90 זה 1, אנחנו מקבלים שהתאוצה שווה ל-G. הצלחנו אם כך להוכיח שהביטויים הכלליים האלו מתקיימים עבור מקרי הקצה. אם נרצה לסכם מה נכון תמיד עבור מישור משופע, עבור מישור משופע תמיד נעבור למערכת צירים אלכסונית. הדבר הזה יש הרבה מאוד היגיון וזה גורם לתיאור התנועה של הגוף להיות יותר פשוט. את הכוח MG אנחנו נפרק לשני רכיבים. לרכיב MG קוסינוס אלפא, מה שלוחץ את הגוף לתוך המשטח, ורכיב כלפי מטה, MG סינוס אלפא.